אוקיי. תקשיבו, אנחנו נמצאים במקום מדהים. אקווריום. כל מיני דגים, כל מיני זה. עכשיו אני אכניס אתכם למקום, מערה כזאת. אתם תראו את כל הדגים מלמעלה. דרך אגב, אני מקודם הלכתי על מקום כזה, וממש פחדתי. תראו מה הולך כאן. תראו איזה יופי. ראית מה עבר מעליי? חתול ים. יש פה גם קרישים. מדהים, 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 מה שהולך פה. מדהים. יש פה צב ים ענק, אני מקווה שתצליחו לראות אותו. אפשר לראות אותו? יש פה שמש כזאת, אפשר לתת לראות אותו. וואי, זה גם פגעני. שימו לב. צב ים ענק. Awesome. אני ממש בללנד. כאילו מעליי יש מלא דגים. ונתקדם קצת. ועלו לי מצלם. תכף תראו אותי. ותבינו, איזה מדהים. אמרת לכם דיס על דיס. רוב שלי כבר מדברת כל היום אנגלית.